עכשיו, עם ישראל עוסק בביעור החמץ. מנקים את הבית, מחפשים בכל פינה, בבחורים ובסדקים, את החמץ. בספרים הקדושים כתוב שיש גם חמץ רוחני. מהו החמץ הרוחני? זה המידות הלא טובות שלנו. ובפרט, אחת המידות שצריך מאוד לשים לב אליה, בפרט בימים האלה, זה הכעס וההקפדה. בשעה שאנחנו בלחץ ועובר עלינו מה שעובר עלינו, אז אנחנו מהר מגיעים למציאות של כועסים ומקפידים וטוענים ורותנים וכן הלאה. צריך לדעת שחלק משמעותי מאוד מחיפוש החמץ בבית וביעור החמץ מן הבית זה לבאר את מידת הכעס מתוכנו. אחד המעלות הגדולות ביותר של האדם שיכול להתגבר על הכעס שלו. אבל מה קורה שפתאום הלב שלנו מוצף ברגשות כאלה כך עוצמתיים, וכולנו יודעים שאנחנו יכולים לדבר ולמסור שיחות ולכתוב ספרים כנגד מידת הכעס, ובניסיון אחד הכל נשכח. בשנייה אחת זה לוקח. זה לוקח פחות משנייה ששוכחים את הכל. הדבר הראשון צריך לדעת, זה באמת עבודה יומיומית כל ימי חיינו. כל ימי חיינו אנחנו צריכים לעבוד על זה, להתבונן, להתפלל על זה, לדבר, לעשות שיחות חברים והתחזקות מהנקודה של מידת הכעס. אחת העצות שמובא בספרי המוסר זה, שברגע שהאדם מרגיש את הכעס צף ועולה בתוכו, אז לגזור על עצמו שתיקה. זאת אומרת שכל דיבור שנאמר בשעה שאדם כועס, זה רק מלבה בתוכנו את מידת הכעס. לכן, אחת העצות שבחכמי המוסר מלמדים אותנו, וזה עצה נפלאה מאוד, אתה כועס, תשתוק. בכל הכוח תתאמץ לשתוק. אל תחשוב עכשיו אם אתה צודק או לא צודק. גם אם אתה צודק, אם אתה כועס, מצד הכעס אתה לא צודק. יכול להיות שבעניין עצמו אתה צודק, אבל זה שאתה כועס אתה לא צודק. אז נזכור תמיד שברגע שאדם מדבר בשעת כעסו, הדיבור רק מלבה ומעורר עוד ועוד את הכעס. לכן עצה נפלאה מאוד זה לשתוק בשעה שאדם כועס. לפני כמה ימים מישהו אמר לי, אבל לפעמים אני מרגיש שאני מתפוצץ, אני לא יכול. אז אמרתי לו, טוב, אם אתה מתפוצץ, אז לא טוב להתפוצץ, עדיף לא להתפוצץ, אבל אתה יודע מה? לפני שאתה מדבר, לך תחליף את החולצה. תגיד, בחולצה הזאת לא כועסים. תיקח חולצה יפה של שבת לכבוד הכעס. עד שהוא יחליף את החולצה, הוא כבר יוכל לשתוק. וזה עצה מאוד מאוד גדולה בתיקון המידות, ביעור החמץ, זה ברגע שיש לנו את ההצפה בתוך הלב של הכעס וההקפדה, ואנחנו רק רוצים עכשיו לפוצץ חצי כדור הארץ, העצה לשתוק. דבר נוסף לדעת, כל מחשבה, כל החלטה שאנחנו מחליטים בשעה שאנחנו כועסים, זה טעות. מה האמת אנחנו לא יודעים, אבל לפחות הדבר אחד אנחנו יודעים. מה שחשבנו והחלטנו וקבענו בדעתנו בשעת הכעס, זה ודאי לא אמת. לכן השתיקה ולחכות שזה יירגע ואז אדם חוזר לעצמו.